אישה שותקת רגישה, בך אני עכשיו נוגע. הלילה הוא הלילה, הוא מלא בקול של אהבה. הלילה הוא הלילה, אני נושק אותך אל הילדה. למה את תמיד צוחקת? למה את תמיד חומקת? אוהב אותך תמיד הכי הכי יפה. הלילה הוא הלילה, הוא מלא בקול של אהבה. הלילה הוא הלילה, אני נושק אותך אל הילדה. הלילה יסמנה אחותי, יסמנה היקרה, האם שמעת על הגזרה החדשה שרצה בפי המלך קריאון? לא שמעתי. קריאון הוציא צו אשר אוסר לקבור את פולינקס אחינו. ועכשיו יסמנה, הוכיחי מי את, אחות נאמנה או נטע זר למשפחתך. אנטיגונה, יצאתי מדעתך. מה אני כבר יכולה לעשות? אני יצאתי לקבור אותו, האם תבואי? לקבור אותו? ולעמוד את פי המלך? יסמנה, הוא אחינו. אבל הסכנה, נקמת ידו של קריאון. זה לא מה שהרתיע אותי. פה אנטיגונה, כל משפחתנו כבר מתה. את רוצה שסופנו יאמר ממוות? רק נשים אנחנו, לא לנו להילחם בגברים אנטיגונה. אם זוהי תשובתך, לא ירצה בה. לכי וחללי את קודש האלים. לכי, אם זו משאת נפשך. את מרדפת רוח, אבל אין נאמנה ממך לאוהבייך. הנה מגיע מלכנו החדש, קריאון. מה מצפה למלך תיבאי בשחר מלכותו? אזרחים יקרים, אני שמח לבשר לכם כי בעזרת האלים הממלכה שלנו שוב בטוחה. כינסתי אתכם כאן, בחירי העם, כי נאמנותכם איתנה קצור, מסירותכם למלך לא ידעה גבול. ברור לי כמובן שאין שליט שיזכה לנאמנות מוחלטת של העם לפני שיוכיח שהוא אכן ראוי לה. אף על פי כן, אני אומר לכם כי ליבי רוכש בוז למנהיג פחדן ומנהיג שמרומם את הידידות על פני טובת כלל. אם יקרה מצב בו העיר תהיה בסכנה, אדאג להגן עליה. בדרך זו בחרתי, אזרחים, ובא אלך אטום. בדרך זו גם נקבע דינם של בני אדיפוס. לאתיאוקלס שנפל כגיבור על מזבח עירו, קבורת גיבור נחלוק לו, ואילו פולינקס אחיו, אשר בגד בעירו, לא יקבר. עוף השמיים יאכל את בשרו. זו מצוותי, וכל עוד אני מלך, לא יקבר הבוגן. אדוני המלך, לא אמר כי נשמתי קצרה מרוב ריצה וחיפזון. כי כשחשבתי על הבשורה שבידיי רגלי רצו לחזור אחורה. וכל הזמן שמעתי קול אומר, שוטה, למה אתה ממהר לקרב את קצך? וכל אחר עונה לעומתו, כן, אך אם תגיע בשורה על אוזני המלך לפניך, הקיצה לך קץ. וכך בעול המבוהל הגעתי לאיתי, הרגלי כבדות אך לשוני כבדה מהם. דבר לעניין, מה בפיך? אני לא עשיתי את זה. גם לא ראיתי מי עשה את זה. אני חף מפשע, תטיל על היוון. מה אתה רוצה? דבר היום, נורא, אין מילים בפי. פתח את פיך. ובכן זה, כך, האיש המת, פולינקס, שם בשדה, מישהו עפר יבש על הגבייה הנמקה. מישהו אכל טקס קבורה ונעלם. מי זה היה? אני נשבע לך, אני יודע. אני לא יודע מי עשה את זה, רק לא אני. אולי יד האלים הייתה במעשה. די, את השוטים סקנים. אל נטרף את דעתכם העלובה, האלים לא יעשו דבר כזה. אני יודע שיש אנשים בעם שרוצים לראות אותי נופל. הם שיחדו את השומרים. ואתה, אם לא תביא אליי את מי שעשה את זה, יגרום לך לסבל גדול. אבל אני נרדף לשווא. שפטים אתה עושה בי, לא משפט. משחק מילים נאה. אבל אם לא תביא לי את האיש הזה, מזלך לא ישחק לך. תביא לי את האיש. לא, רק יכולתי להביא לי אותו קורבן, אבל אם אמצא או לא, אותי לא ימצאו שבמקום הזה, אני את נפשי הצלתי.
מה פשר הדבר? השבויה אנטיגונה, למה כך תובן? היא אשמה, נתפסה בשעת מעשה. למה מיהרת לחזור? עוד מלכותך, הגורל העיר לי את פניו. הפעם לא שלחו אותי, באתי לבד. זאת האישה והיא אשמה, נתפסה בשעת המעשה. מה? אנטיגונה? היא קברה אותו במו עיניי, ראיתי. איך הדבר התגלה? דבר. ראית אותה במו עיניי. היא הייתה כמו ציפור שבוכה על גוזליה שנגנבו. היא בכתה וקיללה, ואז הביאה עוד אפר ושתתה יין לעילוי נשמת המת. מיד הסתערנו אליה, אבל היא לא הכחישה דבר. את? אנטיגונה? האם תודי? אני מודה. אתה? חופשי ללכת. אמרי לי, האם שמעת את צו המלך? שמעתי. ואיך העזת לעמוד את פי החוק? העזתי. הצו הזה לא בא מפי האלים. ידעתי כי נגזר עליי למות. אבל אני לא מפחדת. אם לא הייתי קוברת את אחי, נפשי לא הייתה יודעת מנוחה. חטאך כפול. הפרת חוק וגם חרץ לשון. אני אשב לך כגמולך. לא אכפת לי שאת בת אחותי. את ואחותך, שתיכן תמותו. לכו, ישרו גם את יסמנה. הנה יסמנה, באה בוכה. האם תודי שיש לך יד במעשה? כן. לא יסמנה, אל תשקרי, אני לא רוצה את עזרתך. לא אנטיגונה, אל תצחי אותי. תני לי למות. אני אשמה גם. מספיק יסמנה. יועציי, שימו לב. אחת יוצאת מדעתה, והשנייה נולדה חסרת דעה. הצער מעביר על דם על דעתו. דעתך עבר כאשר עודד בפשע. איך אני אמשיך לחיות בלי אחותי? אין לך אחות, היא כבר מתה. המלך, היא קלת בנך. האם תעשה דבר כזה לבנך? הוא ימצא חלקה אחרת לחרוש בה. לא ייתן לבני פורקת עול. ואין לה פתח הצלה? יש לה פתח, המוות. מספיק עם הדיבורים, שומרים. קחו אותן פנימה ושמרו עליהם. הנה מופיע האמון, אדוני. אחרון בניך. האם בא לבכות לכלתו? לזעוק על גזל כלולותיו? מיד נדע. בני, האם באת לכעוס? או שקיבלת את משפטי באהבה? אבי, אני שלך. ברית אמונך יקרה לי מברית כלולות. יפה דיברת, בני. מצוות אביך היא חוקת חייך. בחרת נכון, אני המלך. והאישה הזו תמות. אני לא ארחם על מפירי החוק, צו השליט וקודש הקודשים. או הימון, רק יודע לציית, ידע גם לצוות בבוא העת. לא נסתם מדרך הישר בגלל אישה סוטה. האם תגבר אישה? אבי, אולי תקשיב לאנשים חכמים ממך? העם סופד לנערה. העם אומר כי דין המוות הוא עיוות עדין. אבי, התר את השבועה. אני יודע שאני צעיר. רק גם החכם לומד מכל מלמדיו. האם בגילי אני צריך להקשיב לנער? אך בשנים אינו רח מחוכמה. ואתה מסכים עם פריצות החוק? חלילה, הם נגד הפשע. והיא אינה פושעת. העיר תכחיש זאת. אף אחד בעיר הזאת לא אומר לי איך למשול. האם זה יהיה צודק אם אכילל את כתר המלכות? חיללת אותו כבר כשחיללת את קודש האלים. אבל נמכרת לאישה. אתה לא מתבייש לבוא ולהתחנן למענה? למענך, למעני, ולמען האלים. אתה לא תתחתן איתה, לא בחייה. אם כן תמות, אבל מותה יגרור עוד מוות. עוד מוות? אתה מאיים עליי? עוד אלמד אותך לנצור את לשונך. אם לא היית אבי, הייתי אומר כי אתה משוגע. מספיק עם השטויות. אני נשבע לך, במו עיניך תחזה במותה, אני נשבע במו עיניך. תוציאו את האישה, הוציאו. תמות לפני עיניו. לא, לא כאן המלך. היא לא תמות לעיניי, ולא תוסיף לראות את פניי. הוא ברח בבעלה. ינוס לו לנפשו, גם מעשה ניסים לא יציל אותן מהמוות. אותן? האם גזרת מוות על שתיהן? אתה צודק, אני אוותר לחפה מפשע. ואנטיגונה? אותה אגלה לשממת מדבר, להיקלה חיה בסלע, ואתן לה מעט אוכל ומים, כדי שהעיר תתנקה מדם אותה, ושם תתפלל לאלים, אולי הם יצילו אותה.